תתפכחו ותראו אותנו כמו שלא ראיתם אותנו מעולם. ניר דודוביץ' התקנה השבוע ברפש התל אביבי והחליט לתת פייט. מה, אתה לא מתבייש? שחקני האלופה פתחו עיתונים ושפשפו עיניהם כלא מאמינים. איך דווקא האיש שחתום על הפדיחות הכי גדולות של המועדון, העז. היי דודוביץ'! ועוד עשה זאת ללא כל מסננת לעבר הגוורדיה הוותיקה. אני כבר הרבה זמן פה, דבר כזה עוד לא ראיתי. גם אם ישרוד בסופו של דבר עוד עונה בין הקורות, התמנון כבר מתחיל להתרגל לעובדה שחדר ההלבשה יפנה לו את גבו מהתאווה אילך. ובכלל, רצוי שיזכור שאפילו תמנונים מפורסמים ממנו ירדו מגדולתם. תראה דודוביץ' תפסיק לשחק, דודוביץ' צוחק בראשו בענן, דודוביץ' כבר לא בעניין, תראה שאימא בוכה. קראתי את הרעיון של